אנחנו אומרים את זה בתפילה, אבל זה בתפילות, אבל זה פסוק מהתורה. וידעת היום והשבות האל לבביך כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. וכאן מויש הרבינו בחומש דברים אומר לנו, צריך לדעת את זה. לדעת זה בשכל. שמה? צריך לדעת ואז להשיב את זה אל הלב. כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. כביכול כתוב כאן שמי השמיים ממעל ועל הארץ מתחת, זאת אומרת, מהכי גבוה עד הכי נמוך, אין עוד מלבד, אין עוד שום דבר. צריך לדעת את זה, לדעת את זה. הידיעה הזאת היא בעצם מה שהיא אומרת, שזה בסיס היהדות, זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אנחנו מכירים את השמיים ואת הארץ, אנחנו רואים אותם. אנחנו פחות חיים את בראשית ברא אלוקים. זאת אומרת, כל דבר שאנחנו רואים אותו, בדבר השם שמיים נעשו, וברוח פיו כל צבאם, כל מה שאנחנו רואים זה בריאה של בורא עולם, ברא את זה, ברא ובורא, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, זה כל רגע ורגע מתחדש. כשאנחנו מסתכלים על השמיים, אנחנו לא יכולים לדעת בכמה רגעים אנחנו, כמה השמיים חדשים אנחנו רואים. זה לא השמיים של עכשיו, זה לא השמיים של מקודם. הענן שזז, זה לא אותו ענן. הוא נברא מחדש, נברא מחדש. הקודם איננו, חדש, חדש, חדש. רק זה כל כך מהיר, זה הכל נראה ברצף. זה כמו מלא רצף של תמונות שיוצר כמו תנועה. אבל זה בריאה חדשה. אנחנו לא כך חיים את התחושה הזאת של בין השמיים ממעל ועד הארץ מתחת שאין עוד מלבדו. זה הכל הוא. זה הכל הוא בורא. הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. וזו השירה של כל הבריאה, הבאנו את זה, זה דוד המלך בתהילים, מאוד מתאים. כן, רואים את זה עוד הפעם ועוד הפעם. עלילו את השם מן השמיים, עלילו במרומים, עלילו כל מלאכיו, עלילו כל צבאיו, עלילו שמש וירח. עוד ועוד, זה מערכות שלמות, מערכות שלמות, רוחניות. כל כוכבי אור, שמי השמיים, והמים אשר מעל השמיים. יעלילו את שם השם, שמה, מה העילול, על מה הם מדברים? כי הוא ציווה ונבראו. הם רואים את הציווה ונבראו. הם לא חיים את ה... כמו שאנחנו רואים, שמיים. זה שמיים, זה אותו שמיים של אתמול. הם חיים בכל רגע את הבריאה, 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 הבריאה. זה הילול גדול. הם מהללים על זה. מהללים על זה. ממשיך דוד המלך. חוק נתן ולא יעבור. עלילו את השם מן הארץ. תנינים לכל תאומות. אש וברק, שלג וקיטור. כל דבר. זה תחושה מרוממת מאוד, אדם שמתפלל תפילת שחרית בבוקר. כן, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, בבוקר זה ההילול על החסדים של בורא עולם. אדם פוקח את העיניים, שמש זורחת, יש המים, יש ארץ, יש מיטה, יש קרית, יש שמיכה, יש לו בית, יש לו משפחה, יש שבעה, לא משנה, כל מה שהוא רואה. הללו את השם מן השמיים, הוא רואה הכל נברא, הכל נברא, הכל נברא, איזה עולם, הכל נברא, אני נברא, הכל נברא. כל חסדים, זה תפילה, זה פרומו לתפילה, זה תחושה אחרת לגמרי. אדם שחי את זה, שחי, לא כידיעה מנותקת, כן? כולנו יודעים, מאמינים, בני מאמינים, בורא עולם, ברא את העולם, אנחנו לא כופרים, חלילה. אנחנו יודעים את זה, אבל אין לנו את ההשבה הזו אל הלב, אין לנו את התפיסה העמוקה שבתור זה. אין לנו את זה. הגויים לא כופרים בזה. אנחנו מכירים את המושג כפירה, במושג של היום, הכפירה המודרנית של היום זה כפירה, אמרתי לכם, שהיא לא כפירה אינטליגנטית באמת. אין אלוקים. הרי כל בר דעת מבין שלכל מסובב צריכה להיות סיבה. אם אני כאן, הגעתי לכאן. אני לא כאן מששת ימי בראשית. אם אתם כאן, אתם הגעתם לכאן. אם יש כאן מצלמה שמצלמת אותי, יש איזו חברה שיצרה אותה, יש מי שהעמיד אותה, יש מי שפתח אותה, לחץ על ההון. שום דבר לא יכול להיות לבד מעצמו. מי עשה את העצמו? לכל בריאה זה מחייב בשכל שיהיה בורא. העולם העתיק, הוא לא היה מספיק טיפש לבוא לחשוב שאין בורא. כולם ידעו שיש בורא, יש בורא, מה השאלה? יש ודאי שיש בורא. וזה דוד המלך בתהילים. הללו עבדי השם, הללו את שם השם. במזרח שמש עד מבואו, רם על כל גויים השם. כל הגויים יודעים, יש בורא, יש בורא. אין בזה שאלה.
התקלה המצערת שקרתה לגויים זה שהגויים הם קטעו את המהלך. הם אצלנו משמי השמיים ועד הארץ, כל הזמן, כל דבר בורא עולם מנהל, מנהל, מנהל. אצלהם רם על כל גויים השם, על השמיים קודו. הוא שם. את זה הוא השאיר כעובד בעצמו, מעצמו, לעצמו. זה שלנו. רם על כל גויים, על השמיים קודו. מי כהשם אלוקינו? לא ככה. המקביל השווה, בטח, גבוה מעל גבוה. אבל המשפילי לראות בשמיים ובארץ. התפיסה היא שלכל דבר, כן, כל דבר שקורה, זה השגחה פרטית, זה עיקרי האמונה היהודית. הרמב"ם כותב את זה. עיקרי האמונה היהודית, שכל דבר שזז, כל תנועה, כל דבר, היא קשורה באיזשהו מקום לפרויקט העל הזה שנקרא בריאה, שבורא עולם בורא את זה כדי לגלות משהו. אין פרט שהוא אקראי. כל דבר פה זה כמו שיש מכונה, במכונה, אם היא יוצרה במקום נורמלי, אין שם בורג אחד שהוא מיותר. לכל דבר, כל חלק בצעצוע הזה יש תפקיד. אם מישהו יפתח, יגיד, לא, מה צריך את זה? יוציא איזה חלק, יוציא עוד איזה חלק. הרס את המכונה. המכונה זה מהנדס בשר ודם. בורא עולם שבורא עולם, לכל דבר יש תפקיד, וכל דבר נברא כל רגע מחדש לתפקיד חדש, והכל חדש, והכל ברור, ברור, ברור. יש מהלך, תפסו את המילה הזאת, יש מהלך לבריאה. כל אחד מאיתנו, כן, כשמסבירים למישהו, אומרים למישהו, תעשה בלי שתבין. קשה לו. קשה לו. אבל אם מסבירים לו איך זה עובד, ולמה כדאי שהוא יעשה, הוא מגויס, הוא מגויס לעניין. זה מדבר אליו. ובאמת זה לא כך ברור. אם זה שאמר לי, אני סומך עליו, למה אני צריך להבין למה לעשות את זה? למה אני צריך להבין את הלמה? למה הלמה עוזר לי לעשות את זה? הוא אומר לך לעשות, הוא מומחה, אתה לא, תעשה. כשאני הולך לרופא, אני אומר לו, אם אני חולה באיזה משהו, הוא אומר לי, טוב, תיקח, אני ארשום לך תרופה זו וזו. אם באתי אליו, אני סומך עליו. אבל אם הוא יישב ויסביר לי אלו זמן, והוא יסביר לי בדיוק מה זה המחלה, ומה זה זה, ומה קורה, ואיך התרופה בדיוק, יהיה לי הרבה יותר קל לקחת את התרופה, אני הרבה יותר יהיה, איך אומרים, החוויה שלי, חוויית השימוש בתרופה הייתי אחרת לגמרי. למה? הרי אני סומך על הרופא, הרי בשביל זה באתי אליו. הוא למד רפואה, אני לא. הוא יודע מה צריך לתת לי. למה זה עוזר לנו כשאנחנו מבינים? מכיוון שהנשמה שלנו, הנשמה שלנו היא בנויה, כן, היא חלק אלוקה ממעל, היא מודעת לזה שלכל דבר יש פה איזשהו תהליך, תהליך, ולכל אחד מאיתנו יש תהליך אחר. ולכן כל אחד מאיתנו קיבל פרצוף אחר וגוף אחר וכוחות נפש אחרים וסיפור חיים אחר. ובת זוג אחרת וילדים אחרים, הכל אחר. אין לאף אחד פורמולה שהיא כמו של השני. ולכל אחד מאיתנו יש את המהלך שהוא רק שלו, אבל הכל עובד במהלך. דבר גורם לדבר, דבר גורם לדבר, שום דבר לא אקראי. כשמישהו מסביר לי איך התרופה עובדת, הוא מחבר אותי למהלך של התרופה. הוא מסביר לי למה זה קשור אליי. אם זה קשור אליי, הנשמה שבי, הסיסטם שלה, כן? התוכנה שהנשמה בנויה עליה, זה דבר שמחפש סדר בדברים. מהלך. לא משהו אקראי. ולכן כשאנחנו מבינים משהו, יותר קל לנו לעבוד איתו. כי אני מבין, זה קשור אליי. זה קשור למה של לחיים שלי, זה קשור לדבר המיוחד שהוא רק שלי. רק שלי. סדר. ולכן רואים בחזל את החומרה הגדולה. חזל אומרים, המחליף בדיבורו כאילו עובד עבודה זרה. אדם שהוא יום אחד אומר ככה, יום אחד אומר ככה, לא, לא. הוא מחליף בדיבורו. משנה דעתו. הוא אמר שהוא יעשה ככה, בסוף אומר, לא, אני בסוף לא רציתי. חז"ל אומרים, זה כאילו עובד עבודה זרה. כשאנחנו שומעים כזה חז"ל, כן, זה רבי אלעזר, ככה הגמרא בסנהדרין מביאה את זה. זאת אומרת, הרשני, מה, חז"ל לא קצת הגזימו? אפשר לחשוב, אדם, תקרא לו, אולי שקרן, לא יציב, עבודה זרה? כאילו עובד עבודה, זה לא עובד עבודה זרה, זה כאילו. כשאדם מחליף בדיבורה, הכוונה היא, אין לא מנתה, אתמול אמרת ככה, איך אתה אומר היום אחרת? מה, אין לך מהלך? אין לך איזשהו סדר בחיים? החוסר יציבות הזו, זה מראה שאתה חי מרגע לרגע. אין לך שום מהלך. זה בדיוק עבודה זרה. עובדי עבודה זרה, הם קטעו את המהלך. אם אנחנו חיים, שאני אומר לעצמי, אם אני פה, זה אומר שבורא עולם רוצה שאני אהיה פה, שאני אהיה פה, והוא ברא אותי, וברא אותי למשהו מסוים, יש לי תפקיד מסוים, בכל רגע, בכל שנייה. ואני כל שנייה צריך לבדוק את עצמי, אני עושה מה שאני צריך לעשות, או לא עושה מה שאני צריך לעשות.
אצל הגויים אין להם כזה מהלך. רם על כל גאה, על השמיים כבודו, הם חותכים. אנחנו פה בארץ, ארץ לבני אדם. זה לא קשור, הוא עזב אלוקים את הארץ, הם אומרים. אין שום מהלך. המחליף בדיבורו, אדם שהוא לא יציב, לא יציב. זה כאילו עובד עבודה זרה, זה לא הכוונה שהוא משתחווה לאיזשהו פסל. לא, יכול להיות שהוא מתפלל כל יום להשם. אבל זה בן אדם שחי את הרגע, הוא חי על ראש של סיכה. אין לו שום מהלך, הוא לא מחובר לשום דבר. זה דבר שהוא... לכן רואים אנשים שהם באמת, מבחינה ערכית, הם אנשים גבוהים, הם אנשים, אצלהם מילה זה מילה. לא רק כי זה שקר או אמת, הוא משקר, הוא עבד עליי. לא בהקשר הזה. הוא אדם רציני. הוא אדם שמחובר, יש לו דרך, מאין באת, לאן אתה הולך. כל דבר זה עם מהלך. כשיהודי חי בכזאת תפיסה, אז אומר דוד המלך, הללוקה, הללי נפשי את השם. העללה את השם בחיי, אז אמרה ללוקאי בעודי, אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. כשבן אדם לא חי, הוא חי כמו גוי, רב על השמיים כבודו, אבל כאן בארץ צריך להסתדר עם הבני אדם. אז הוא מתחיל להשקיע, מתחנף לאום, מסתדר לאום, נותן לאום, מתקשר לאום, משהו פה צריך לזוז, מי יעזור לו? אומר דוד המלך, אל תבטחו בנדיבים. העללה את השם בחיי, אז אמרה ללוקאי בעודי. אתה מחובר, אתה לשירת הבריאה, השמיים, שמי השמיים, שמש וירח, כל כוכבי אור, כל דבר, כן, זה גורם לזה, וזה גרם לזה, וזה לזה. מי יפעיל את הכל? מי שולח את כל המסריה הזו? בורא עולם יושב כל רגע, מסדר את העניינים. אז מה אתה בוטח בנדיבים? נראה לך שהוא יכול לעזור לך? מי יכול לעזור לך? על מי אתה סומר? אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. תצא רוחו ישוב לאדמתו. כשבן אדם הוא יושב ובוטח בבורא עולם, זה בן אדם שמחובר לסיבת הסיבות. הוא אומר, אם אני פה, זה בורא עולם רוצה שאני אהיה פה, אז אם יש לי בעיה, הטלפון ישר אליו. מי יעזור לי בכל הסדר? הדבר הזה, הדבר הזה תלוי בדבר הזה, הדבר הזה, גם אותו בורא עולם שלח. להשקיע. זאת אומרת, כל המושג של מה שביהדות נקרא ביטחון, אמונה, ביטחון. אל תבטחו בנדיבים, בבן אדם שאין התשואה. מה אתה, במי אתה משקיע? אבל תראו, אנחנו עסוקים בזה, השתדלות צריכה להיות. אני לא יודע עכשיו על השתדלות. אבל תמיד צריך לזכור, ההשתדלות היא שקר, אומר הרמב"ן. הגזרה האמת. אתה עושה, אתה עושה, אבל כל גת הנתון אתה אומר, מה שיהיה זה מה שבורא עולם רוצה, אז אין מה להתקשר אליו פעם. אם התקשרת פעם, אמרת לו, מספיק. די. עוד טלפון, עוד טלפון, תראה, אולי בכל זאת, תראה. אולי תיקח ספר תהילים עדיף, תקשר ישר למקור. הוא שלח אותו, אמונות. אם הוא לא רוצה לעזור לך, מי שיכול להזיז אותו זה הוא, לא הוא. אשרי שקל יעקב בעזרו, סברו על השם אלוקיו. דוד המלך אומר, עושה שמיים וארץ, את הים ואת כל אשר בעם, השומר אמת לעולם. עושה משפט לעשוקים, נותן לחם לרעבים, שם מתיר אסורים. אל מי אתה מתקשר לאיזה מישהו? למה הפוליטיקאי פלוני, או ראש עיר אלמוני, או עסקן מקומי פלמוני, מה, הוא יודע לברוא שמש, יודע לברוא הירח, מה היכולות שלו? בקושי לכתוב את השם שלו, הוא יודע. מה אתה מתקשר אליו? מה הוא יכול לעשות? השתדלו, תעשה, די, נגמר. אל תבטחו בנדיב. דוד המלך אומר, זה הדרך, אנחנו חיים במהלך. העולם הזה הוא לא מנותק ממשהו. הוא מחובר לבורא עולם בכל רגע. אתה יהודי, אתה מחובר לשם. על מה אתה עובד? השם פוקח עברים. השם זוקף כפופים. אז למה אנחנו הולכים לרופא כשיש לנו בעיה בעיניים? השתדלות. אבל לא לשכוח. אנחנו אומרים את זה בתפילה כל יום, אנחנו לא משקרים כשאומרים שרופא חול בשר, כן, זה השם, זה הקדוש ברוך הוא, רופא חולי עמו ישראל. כל אשר יוצר, כל רופא רפואינו. רפואינו השם ונרפא, רפואינו השם ונרפא, לך לקופת חולים. לא, רפואינו השם ונרפא. אולי דרך הקופת חולים זה אולי זה יהיה זה, אולי לפעמים זה יעבור לבד, לפעמים במחלה בכלל לא תעבור. לא יודע, בורא עולם זה המרפא, סיבת הסיבות, עילת העילות. השם פוקח חברים, השם זקף כפופים, השם אוהב צדיקים, השם שומר אתגרים, יתום ואלמנה יעודד, ודרך רשעים יעוות. אם לא השם לעולם אלוקייך ציון לדור ודור על אלוקייך. כשאדם אומר את זה בתפילה, כן, בפסוקת זמרה, והוא מתחבך לאווירה הזאת, אתם מבינים מה את ברכת יוצר המאורות אחר כך אצלו? קריאת שמע, שהוא מקבל עול מלכות שמיים, אחר כך 18. הוא עוד לפני הכל, הוא מתחיל כבר בשירה כזאת, שירת הבריאה. דוד המלך שם לו משקפה, הוא מסתכל, תתבונן, עזוב אותו, עזוב אותו. אתה לא רואה, תסתכל כל מי הדליק לך את האור היום בבוקר? בורא עולם, הדליק את השמש. למה? איזה מדען יודע לייצר שמש? לא, נלך למדענים, מה הם יכולים לעשות? בקושי להסביר את מה שיש הם יודעים.
ליצור יש מאין? בפרקי אבות יש משנה, אומרת רבי אלעזר הכפר. הוא היה אומר, זה רבי אלעזר הכפר, תראו מילים, הילודים למות. אדם מגיע לבית חולים, מחלקת לידות, כולם יוצאים תינוקים, מבסוטים. אז אומר רבי אלעזר הכפר, אתה יודע מה זה? כל השיירה הזו שיוצאת, זה כולם של החבר'ה קדישה. כולם, כל אחד שיוצא פה, זה העבודה לחבר'ה קדישה. הילודים למות. כל מי שנולד, בשביל שימות בסוף. אז אם הכל זה בשביל למות, אז למה המיתים? אז הוא אומר, והמיתים להחיות. למה אנשים מתים בסוף? כדי שיהיה חיות, הם בתחיית המתים. תחיית המתים, שיקומו כולם. לא מבין. אם נולדים בשביל למות ומתים בשביל לחיות, אז בואו נבלד ונחיה. צודקים, ככה היה אדם הראשון לפני החטא, ככה זה באמת היה צריך להיות, וחי לעולם. מה נעשה שהבן אדם הרס את הבריאה? הרס את עצמו ואת הבריאה איתו ביחד. ואי אפשר להשאיר יצור חי, כי אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. לא יחטא זה אומר שלכל אחד מאיתנו, מבחינה רוחנית מקנן בו סרטן. יש לו חלקים לא טובים בגוף שלו. אי אפשר להשאיר את החלקים הלא טובים האלה לעד. לעולם הבא, אי אפשר להביא לעולם הבא את החלאה הזו, זו מחלה. צריך לרפא אותו. הריפוי של הסרטן בגוף הזה, זה הקבר, המיטה. הילודים, הם נולדו בשביל לחיות, אבל בחיים האלה הם יעשו גם דברים לא בסדר, אין מה לעשות, כדי שבאמת לתת להם נצח, הם צריכים למות. הילודים למות. ולמה המתים? כדי להחיות אותם, אבל כשהם יקומו בתחיית המתים, זה עולם התחייה. תחיית המתים זה שכולם יקומו, אבל הפעם יקום בלי המחלה. ואז יהיה אפשר לחיות את החיים כמו שצריך, בימות המשיח, ואז להגיע לעולם הבא, כמו שצריך. זה תחיית המתים. הרבה אנשים אומרים, לא כזה היה לי טוב בחיים מהפעם הראשונה, אני לא בטוח שאני סגור על זה שאני רוצה תחיית המתים. הספיק, אינף יצינף, פעם אחת. לא. החיים הלא מוצלחים פה כי אנחנו חולים. זה נכון, אתה חי בית חולים. חולי נפש יותר העולם הזה, מאשר מחלות גופניות. אנשים משוגעים, העולם משוגע. אבל בתחיית המתים יקום העולם כמו שהיה צריך להיות. ואז נחיה את החיים האמיתיים שלנו, את החיים שאנחנו כל כך שואפים אליהם פה לעשות בסיבוב הראשון, זה יהיה בסיבוב השני. ועם החיים האלה נזכה לחיי העולם הבא. אבל אז כמו שצריך. אז הוא רבי אלעזר הכפר היה אומר, הילודים למות והמתים להחיות, והחיים לידון. יש דין על החיים שלך, אדוני, על אתה הכל תיתן את הדין. לידע, להודיע ולהיוודע שהוא כל, הוא היוצר, הוא הבורא, הוא המבין, הוא הדיין, הוא עד, הוא בעל דין, והוא עתיד לדין, לדון. אומר רבי אלעזר הכפר, תקשיב מה מילה. אתה רואה, תראו לבית חולים, כל בית חולים, אני הייתי בעיני הישועה, כשאמא שלי נפטרה. אם לא הייתי בקומה 6 או 7, אני לא זוכר, שם הטיפול נמרד, שם גומרים. ואני זו שאני יושב שם, הורים את כביש גאה. אחרי צהריים, שעות, שעות. פקקים, מכוניות. אני נמצא ליד בן אדם ש... רגל וחצי כבר לא היה בעולם הזה. הייתה כבר אולי אפילו מתה כבר, לא יודע. בחיות הייתה עוד חיה באיזושהי צורה מלאכותית, אבל כבר... היה כבר מוות מוחי, היה כבר לא היה כלום. ואני רואה את הילודים למות. ואני אומר, כולם משוגעים, לאן הם נוסעים? החיים נגמרים, חבר'ה, לאן כולם נוסעים? בכלל, אתה יוצא למטה לשתות כוס קפה, אתה רואה את כל האלה מהקומה, בחדר יולדות, זו קומה ראשונה. יוצאים תינוקים, תלם, מזל דו, כמה שוקל? טון. מה זה משנה כמה הוא שוקל? אתה אומר, אנשים פה מתים. ואז אני אמר את עצמי, יואו, תראו מה זה. יש פה בית חולים, כמה קומות, ויש נשמות, כמו סולם יעקב. יש פה נשמות. אלה בקומה 7 עולים, ואלה יש נשמות שעולות לקומת קרקע. תינוקים נולדים, אנשים מחזירים ציוד למעלה. אלה זה עולים, יורדים. באותו בניין, אלה נפרדים, אלה מגיעים, אלה נפרדים. רבי אלעזר הכפר, הילודים למות. את המתים להחיות עוד לא ראינו. בעזרת השם נראה גם. אבל מה שכתוב כאן, הדעת, לידע, להודיע, להיוודע, יש אלוקים, הוא אומר. הוא הבורא, הוא המבין, הוא הדיין, הוא עד, הוא בעל דין, הוא עתיד לדון.
לעולם הזה יש תוכנית. כן, איזה הורה שמוליד ילד, כן, הוא הוליד ילד, הוא סבר וזה, למה, מה? מה הילד? מה? הוא שואל את סוף, הוא למה? למי? לאן כל זה הולך? אבסורד, הוא בחוויה, נועד לו ילד, איזה שמחה. שמחה גדולה. אומר רבי אלעזר הכפר, תקשיב חביבי, יש סדר, יש תוכנית, הכל פה סגור. אין לברוח מהתוכנית. ודע שהכל לפי החשבון. שעל כוחך אתה נוצר, ועל כוחך אתה חי. אף אחד מאיתנו לא שאלו אותו לפני שהוא בא לעולם, מה מילה אתה רוצה לבוא? אלא יום אחד מצאנו את עצמנו פה. שעל כוחך אתה נוצר, ועל כוחך אתה חי. אנשים נורמליים, בין שטוב להם, בין שלא טוב להם, הם נלחמים על החיים שלהם. מה כל כך טוב להם? פה יש אנשים שסובלים. לא, הם נלחמים על החיים שלהם. ואם יש אדם שמאיזושהי סיבה מגיע למסקנה שהוא רוצה למות, אז אנחנו, מה עושים? מאשפזים אותו, כי הוא לא נורמלי. אבל הוא צודק, הוא סובל. לא טוב לו. החיים האלה לא חיים בשבילו. הוא מעדיף למות. לא, לא, הוא לא נורמלי. למה? כי יש כוח בבריאה שבו עולם טבע את זה בתוך האדם. זה כמו... בתוך התוכנה שקיבלנו, בתוך המוח. רצון חיים אדיר, לא משנה מה קורה, להילחם על החיים. על כוחך אתה נוצר, על כוחך אתה חי, על כוחך אתה מת. אף אחד לא שאלו אותו מתי שהמלאך ייקח לו את הנשמה. זה קורה באיזשהו רגע. ועל כוחך אתה עתיד ליתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אומר, יש מהלך לבריאה, הכל סגור. אתה זורם עכשיו בתלם. כה אמר השם, אומר הנביא ירמיהו, עלית אל חכם בחוכמתו, ועלית אל גיבור בגבורתו, ועלית אל עשיר בעושו, כי אם בזאת יתעלל המתעלל, בהשכל וידוע אותי. אדם שמרגיש שהוא מבין משהו בחיים. מה אתה מבין? איך עושים קפה? מה אתה יודע? בהשכל וידוע אותי, אומר הרד"ק, כשישכיל כו אחד קדמון ואינו גוף, והוא בורא הכל, הוא משגיח על הכל, הוא מנהיג כל העולם בחוכמתו. אדם שחי את החיים, ולא משנה מה הוא עובד, אם הוא עובד, אם הוא לומד, אם הוא מפלל, אם הוא אוכל, אם הוא יושן, אם הוא בבית, אם הוא בעבוד, לא משנה. אדם, אומר ירמיהו, אם אתה בהשכל וידוע אותי בכל רגע נתון, אתה מרגיש שאתה מסתובב בעולמו של בורא עולם. כל אחד מאיתנו, כן? כשהוא דופק את זה לשכנים, והם אומרים לו, בוא, תכנס כוס קפה, בוא. הוא נכנס, בעדינות, זה לא בית שלו. זה לא בית שלו. כשאנחנו מסתובבים בעולם, ככה אנחנו צריכים להסתובב. זה לא הבית שלך בו. יש פה תוכנית, כל דבר נברא למשהו, אנשים לוקחים, זהו מעיף, זהו לוקח, זהו שובר. מסתובב, כאילו זה הכל פה כלום ושום דבר. כי אם בזאת יתעלל המתעלל, בהשכל וידוע אותי, אתה חי בחשבון, אתה חי שאתה יודע. ברור לנו, תחשבו איזה הפקת ענק, העולם הזה זה הפקת ענק. תולים לך כזה רקע גדול, מקיף את כל העולם כולו, כדור מסתובב בדיוק, כוכבים, מזלות. שמש, ריח, ציפורים, מיליארדי חיות בעולם. וכל זה בשבילך. נראה שהכל זה סתם. יש תוכנית. אתה חי, אתה, יש לך רספקט לכל מה שאתה רואה סביבך, או שאתה הלאה בבעלה. זה לא צורת חיים נכונה. ההשכל והידוע אותי, זה הדבר המצופה מכל אחד מאיתנו. וצריך לדעת. כל חוכמת הקבלה, את זה היא מחפשת, את הוידעת היום והשבות האלה בבריך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד, אין כלום חוץ מזה, ההשכל וידוע אותי הזה. הם רצו לחקור אותו עד הסוף, את המצווה הזו וידעת היום. הם לא הסתפקו בפשט, בדרש, ברמז, הם רוצים עד השורשים, הם רוצים גם את הסוד. זה שללמוד סוד בבתי מדרשות הרגילים, כן, המקובלים, איפה שאותי גידול לפחות, לא מלמדים את זה ככה, מכיוון שיש בזה סכנה. אם לומדים את זה לא נכון, אז זה לא טעות, אלא זה כפירה ולא פחות מכפירה, זה סכנת נפשות. משחקים בדברים מאוד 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 עדינים, ארבעה נכנסו לפרדס, לא כולם יצאו בשלום. צריך לדעת, זה דברים שהם, שורשי הבריאה, זה דברים שהם מאוד גבוהים. אבל פה, בזה הייתה המחלוקת. כאילו, בזה, לא מחלוקת, אלא זה הגישות. מי יכול להגיע, אבל למה ללמוד את זה? מה חסר בשעה, אז פוסקים?
הם רוצים את הוועדת היום. את הוועדת היום עד הסוף, בכל דבר לראות אותו עד השורשים שלו. אבל זה מאוד מסוכן. האלקוט שמוני אומר, אין בין, בין גיהנום לגן עדן אלא חוט השערה בלבד. יש כמה נוסחים בזה. אחד הנוסחים זה, אין בין גיהנום לגן עדן אלא חוט השערה בלבד. המרחק, ההפרש שיכול לעשות גן עדן או גיהנום, זה חוט השערה. זה לא שמישהו יחשוב לעצמו, כן, שהגיהנום זה בסקאלה הכי פה, והגן עדן בסקאלה זה בקיצון השני, ובאמצע לא יודע, כל השאר. לא, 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 לא. הגן עדן והגיהנום יושבים על אותו אורו של סיכה, כשהפרש זה חוט שערה ביניהם. ובטעות, ובלי שימת לב קטנה, עוברים מפה לפה. או מפה לפה. מצד לצד. ההשכל והידוע אותי, אנחנו יודעים את זה. כן, תסתכלו. כן, אנחנו חיים גם במדינה, במדינת ישראל, וגם בכל העולם. תמיד אתם תראו שהמקומות במרכאות יותר משכילים, זה המקומות שהם יותר כופרים. הכפירה וההשכלה הולכים ביחד. כן, תקופת הרנסנס בעולם הנוצרי, ותקופת ההשכלה ביהדות, שזה היה כמעט 200 שנה אחרי מתחילת תקופת הרנסנס. זה תקופות שההשכלה הביאה איתם כפירה, כפירה רבתי. לכאורה, השכל והאדם שקולט את הבריאה עד כמה היא מורכבת, מה צריך להתפעל הרבה יותר? אז מי זה המומחה הגאון שעשה לי דבר כזה? איך זה יכול להיות? כל כך מדויק, כל כך נפלא. זה. כן, כשרואים בארגז חול קובייה מרובעת שאיזה ילד עשה, אתה מבין שאיזה מישהו עשה את זה. אבל זה אולי, לא יודע, מי שיגיד באיזושהי צורה אקראית, נפל פה משהו, חתך מפה, משהו אחר. אבל כשאתה רואה שעון מדויק, זה לא יכול להיות שנייה לבד, מישהו עשה את זה. ככל שדבר יותר מורכב, זה מחייב שמישהו פה טיפל בעניין, זה לא יכול להיות לבד. ואנחנו רואים שדווקא במקומות המשכילים יותר, הכפירה היא יותר. אני זוכר שאני פעם הייתי באוניברסיטת תל אביב, ודיברתי שם, פעלתי מנחה, יש שם מרכז סימברליסט. צריכים לשרוף את המקום הזה. הלוכה ולא למייסה. כן? הלוכה ולא למייסה. עשו שם בית כנסת, היה שם ויכוחים גדולים, האוניברסיטה לא הסכימה שזה יהיה נפרד. לא, צריך להתפלל ביחד. ואז סטודנטים דתיים אמרו לאוניברסיטה, אין בעיה, אתם רוצים שאנחנו נתפלל בפנים ביחד? אנחנו לא נתפלל ביחד, אנחנו נעשה מניינים בחוץ. בפרסיה של הזה יהיה מניין, שומו שמיים. טוב, טוב, תעשו עברת בפנים. עשו שם הכיסאות, הכיסא, אתה מרים את המושב, שם את הסידור מתחת, יושבים על המושב, על הסידור. משהו. אתם לא מבינים, הבית כנסת המקורי של אוניברסיטת תל אביב, זה בכלל לא היה באוניברסיטה, זה היה במעונות. זה מעבר לכביש, תהיו שם פעם, לא יודעת כאן הרחובות האלה שם, ברמת אביב. אני הייתי שם. באיזה מקלט, במעונות, שם היה בית כנסת. פעם הגיע אחד התורמים הגדולים של האוניברסיטה. הוא אמר, איפה הבית כנסת? אמרו לו, זה לא פה, זה מעבר לכביש, במעונות. הגיע לשם, שירותים טורקי, חור באדמה. בתוך המקלט מסריח, אני הייתי שם בפנים, אני הייתי. הוא אמר, מה זה? אין בית כנסת? אמרו לו, אנחנו לא רוצים בית כנסת באוניברסיטה. לא רוצים בית כנסת באוניברסיטה? לא יהיה תרומות. אז בגלל שהוא לחץ לעכב את התרומות, אז הם הסכימו שיעשו בית כנסת שם. מרכז סימברליס זה נקרא. תראו, זה שתי כאלה עיגולים, זה נראה כמו בתי זיקוק. משהו. אז אני התפעלתי שם. ודיבר איתי מרצה אחד מהמחלקה למנהל משהו, מנהל עסקים. יהודים, זקן, עם כיפה על הראש. ואז הוא הראה לי שם על איזה בניינים, אני לא טועה, זה היה בניינים, קוראים להם בנייני פרידמן. הוא אומר לי, אתה רואה? אומר לי, את הבניינים האלה, פרידמן, הוא אומר לי, כשיבוא המשיח, את זה ישרפו ראשון. אמרתי לו, מה יש בבניינים? הוא אומר לי, זה מדעי הרוח. מעוז הכפירה. אנחנו יודעים ביהדות, השכלה, מה שקוראים לזה השכלה, זה הטרף, זה המסרח, הכי מסריח שיכול להיות. שם נמצאים מעוזי הכפירה והמלחמה בבורא עולם גדולים ביותר. זה לא סתם שכל האנשים, כן, גם עם המפלגות, לא רק בארץ, גם בחוץ לארץ, הכי כפרנים, זה אלה עם משקפיים העגולות. זה פרופסורים למיניהם, כל מיני דברים. שמעתי עכשיו על... יש פרופסור אסא כשר, שהוא גם כן חירף וגידף. עכשיו גם כן. לא מקבל.
לא מקבל את מה שקורה פה. אנשים רוצים יהדות בארץ, ולא מקבל את זה. זה לא העם היהודי שרוצה להיות חלק ממנו, ככה הוא אומר. אתם לא יודעים, אבל אבא שלו קראו לו מנדל קשר. אבא שלו קבר ספרים, אבא שלו היה רב. תלמיד חכם. שנה הוא פירש קשה מכולם. ומאוזי השכלה יוצא... אבל איך זה יכול להיות שהדבר הזה של הקים בזאת התעלל המתעלל, בהשכל וידוע אותי, אנחנו מצווים להשכיל ולהשכיל ולהשכיל. הרי זה כל... אנחנו עם הספר. ודווקא במקומות של ההשכלה, אנחנו מקבלים פתאום את הפיצוצים האלה של הכי כפירה שיכול להיות. עד כדי כך שאנחנו מוצאים, כן, אצל הקדמוננו, אמרו לנו שבגירוש ספרד, בספרד היה המון פילוסופיה, המון ידע, המון השכלה. ובאמת מאות אלפים יצאו בגלות. ויתרו על הרכוש, ויתרו על הכל ויצאו בגלות. מתו מהם רבים רבים רבים, סבלו מאוד. מגורשי ספרד, פורטוגל. והיו יהודים שלא עמדו בניסיון. נשארו שם. הם גם התנצרו רק למראית עין, לא חלילה להיות באמת שהם האמינו בשטויות של הנוצרים, אבל למראית עין, אבל גם המראית עין הזאת, אומרים אלה חוקרי אותם הזמנים, היהודים הפשוטים, הפחות משכילים, לא עשו חוכמות, לקחו את מקל הנדודים ויצאו. המשכילים יותר נשארו. אתה אומר, זה היה צריך תפוך, אלה שמבינים, אלה שזה, אלה דווקא, הם היו הראשונים. יש סכנה גדולה בהשכל, לא בהשכל בלמוד דף גמרא, אלא להיכנס, ופה זה העדינות הזאת, כן, לא, בתי מדרשות רגילים, לא לומדים את הדברים האלה של פנימיות, יותר פנימיות, יותר פנימיות, מסוכן מאוד. מסוכן זה הדין, לא כל אחד הוא בשל להבין ולתפוס את זה. דווקא התמימות והפשטות היא לפעמים עדיפה. זה מצוין, זה מצווה גדולה, אבל למי ששווה את זה, לא כל אחד יכול, לא כל אחד הוא במצב שהוא מסוגל לזה. הגן עדן והגיהנום זה לא שתי קצוות של הסקאלה. זה בדיוק אחד ליד השני. אפשר בתוך ההשכל וידוע אותי עמוק עמוק ובשנייה אחת להיות בצד השני. אין בין גיהנום לגן עדן. אנחנו מצווים וידעת היום והשבות האלה בבריך, לפני השבה אל הלב זה וידעת היום. להבין, לחיות, להעמיק. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? יש כאן משהו דיסוננס. אתה כל כך מבין ואתה יכול להגיע לכפירה על ידי זה? איך זה יכול להיות? היה צריך לתפוך. הסוד נמצא בבריאת האדם. אנחנו לא הצורה שבורא עולם ברא את האדם. אנחנו יצור מעוות, משובש. הרמב"ן כותב לנו, כן, על עץ הדעת. עץ הדעת, מה פירוש השם הזה? עץ הדעת, דעת. מה, האדם הראשון לא היה לו דעת לפני כן? היה טיפש? הוא לא היה טיפש. מלאכים כתוב שהתבלבלו, רצו להגיד לפניו קדוש קדוש, היה יצור גבוה מאוד, האדם הראשון. הרמב"ן כותב, עץ הדעת, דעת זה, כמו שאומרים, דעתו, דעתו לחזור, בלשון הקודש, דעתו לחזור, או בלשון, זה לשון חכמים, בלשון התורה, מה האדם ותדעהו, למה אתה רוצה אדם, זה לשון רצון, דעתו לחזור זה, שהוא מתכנן, הוא רוצה לחזור, מה האדם ותדעהו, למה אתה, שלא המלאכים ברולם, למה אתה רוצה אדם, שמה חסך בבריאה, למה צריכים בן אדם, רצון, אומר הרמב"ן, העץ הזה, מי שאוכל אותו, זה מעורר באדם את הרצון, את החשק, את ההנאה הזאת. מה הפירוש? תאמור, רואו כי טוב השם, זה גם היה לפני חטא אדם הראשון. ליהנות ולהרגיש חשק והנאה, זה גם היה לפני, לא? שבת, קראת לה שבת עונג, המדושני עונג, עינוגים. ספר יצירה של אברהם אבינו, אנחנו עכשיו פרשיות של אברהם אבינו, אז הוא אומר, אין בטוב למעלה מעונג ואין ברע למטה מנגע. נגע ועונג זה אותם אותיות רק בהיפוך. עונג ונגע. נגע צרעת. עונג, עונג זה דבר שהוא הכי בסיסי. מה, לאדם הראשון לא היה את זה קודם החטא? זה רק אחרי שהוא אכל מעץ הדעת, הוא קיבל את החשק? מה זאת אומרת? אבל הסוד נמצא אצל המשפט שאמר אותו אברהם אבינו בפרשה שקראנו, ויוסף הצדיק יגיד את זה עוד בכמה פרשיות. מלך סדום ומלך עמורה אמרו לאברהם אבינו אחרי שהוא ניצח את ארבעת המלכים, אמרו לו, תן לנו את הנפש, את הרכוש, קח לך. הכל שלך, רק את הבני אדם תחזיר לנו.
הוא קנה אותם, הם לא עבדים שלו. אמר להם אברהם, מחוט, כן, הוא נשבע בכל עליון, מחוט ועצרוך נעל, לא לוקח שום דבר. אתם אל תגידו, אתם ישרתם את אברהם. לא לוקח, לא נוגע בגרוש משלכם, קחו הכל. את הבני אדם, בלעדיי, חוץ ממני, אבל מה שהנערים, אלה שהיו איתי, הנרש, כל הוא ממרה, להם מגיע חלק שלהם, אני לא יכול לוותר בשמם. להם תנו מה שמגיע להם, לי, בלעדיי, אני לא יכול לוקח חלק. פרוי אמר לי, יוסף, אני שמעתי אותך שתשמע חלום לפתור אותו, אתה יודע לפתור חלומות, ואני במצוקה, יש לי איזה חלום שחלמתי, שני חלומות, אני רוצה לפתור אותם. אומר לו יוסף, בלעדיי, אלוקים יענה את שלום פרו. אמר לו, אני שום דבר, בלעדיי, אני כלום, אני ילד, לא יודע, אני לא יודע מה החיים שלי, אני אדם פשוט. אלוקים יענה את שלום, בוא תספר לי, אם אלוקים ירצה, יש לך פקס, אבל לא, זה לא אני, אני לא בתמונה, אני רק, רק דרכי אולי, אבל לא אני, אני לא בתמונה. יש מהלך. בורא עולם מפעיל כאן, כן, דבר שמפעיל דבר, דבר שמפעיל דבר, דבר שמפעיל דבר, דבר שמפעיל דבר. אין סוף. וכשאני מרגיש תנועה פה, זה אומר שאלף דברים זזו לפני, אבל הכל מכוח התנועה הראשונה. בורא עולם מפעיל את הכל, ובורא את כל דבר מחדש כל רגע וכל רגע. אנחנו בתוך מהלך. אנחנו לא המהלך. כשבן אדם יושב, כן, בוא נתחיל מהאדם הראשון. כשהאדם הראשון, לפני החטא, הוא ידע ליהנות בדיוק כמו אחרי החטא. זה לא שלא היה הנאות עונג, לא היה חשק ולא היה... היה. אבל האדם היה, ככה רבי ירוחם מגדיר את זה, אמר כמו כלי שלא בולע. זה נכנס לתוכו, אתה חווה את זה, אבל לא נדבק בך שום דבר. מה שקרה אחרי החטא זה שהעונג נספג לנו בתוך העצמות שלנו, הופך להיות חלק מאיתנו. זה הופך להיות אנחנו. אין שמחה גדולה יותר, כן? מי שנמצא בשיעור, לומד סוגיה, בגמרא, מצליח להבין אותה על בוריה, זה הנאה, זה... תראו תמיד, כל דבר שמבינים משהו, יש איזו הנאה רוחנית גבוהה. התפעלות. הנאה גדולה מאוד. כשהנאה הזו נתעוררת, מה שקורה זה שזה הופך להיות חלק מאיתנו. לא בתוכנו, לא, אין את המילה בלעדיי, אלוקים יענה את שלום פרעו. אלא בוא, יש לי פשט, אני אסביר לך. אני נכנס פה. כשאני נכנס פה, אז זה הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. מה שמשגע את העולם כשנכנס ההשכל וידוע אותי, ובן אדם הוא מבין ומבין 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 מה שקורה, שזה נספג בתוכו, זה מגדיל במקום את בורא עולם, האני שלא גודל על הדרך. נהיה בעל גייבה, נהיה גאוותן. כשהוא נהיה גאוותן, בעולם שלו אין מקום לבורא עולם. וקודם הבאתי לכם את רבי אלעזר הכפר, שהוא אומר, הילודים, למות, הביתים, לאחיות, הוא עושה סדר, אומר, אדוני, הכל פה זה עם סדר. המשנה מתחילה בהוא היה אומר. מי זה הוא? אמרת לכם, זה רבי אלעזר הכפר. למה לא כתוב את השם? כתוב. איפה זה כתוב? במשנה הקודמת לזה. זה משנה אחרי משנה. לפני שרבי אלעזר הכפר אומר, יש תוכנית לעולם, הוא מזהיר לפני כן העזרה. רבי אלעזר הכפר אומר, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. יש עולם שבורא עולם ברא, שבו מרגישים, מי שם, מי? וידעת היום והשבות האלה בבריך. כי השם הוא האלוקים בשמיים על ועל הארץ. אין עוד, אין כלום חוץ מזה. הכל הוא. כולנו משרתים מטרה עליונה. כולנו באנו לפה לתכלית מסוימת. אבל אם אתה בן אדם שהאני אצלך מנופח, אם אתה בן אדם שכינה תאווה וכבוד, אתה חי את עצמך. אתה יצאת מהעולם הזה, אתה חי בעולם מקביל. אתה רואה אותו דבר מה שאחרים רואים. כולם רואים אותו שמש, אותו... המדענים, תאמינו לי, רואים אותו שמש, אותו ירח. הם רואים את זה עם הרבה יותר חוכמה מה שאנחנו רואים את זה. עם נקודת התפעלות הרבה יותר גדולה. ביולוגים כשהם חוקרים את החומר ורואים את הנפלאות, כשחוקרים מחלות ורואים את המנגנון איך שזה עובד, זה התפעלויות אדירות. מהחוכמה האדירה שיש בחיידק, במוטציות, בדברים זה פלאי פלאות, זה דברים תוחכמים בצורה לא רגילה. הוא היה צריך לרוץ לשים כיפה.
לרוץ. לרוץ. לא. בחטא אדם הראשון מה שקרה זה שהעונג, ההנאה הצרופה בלגלות את בורא עולם, זה הופך להיות אני מגלה את בורא עולם. וזה אצל המקובלים, תמיד זה נקרא בסוד אני ועין. העין זה האין סוף, זה בורא עולם, ואני זה אני. זה אותם אותיות. אנחנו בקלות הופכים להיות העניין. כל אחד יכול להרגיש את זה בחור ישיבה שיושב ולומד. או אפילו מישהו אחר. מתמודד עם איזושהי בעיה, ולא מבינים מה צריך לעשות, מה צריך לעשות. אחד אומר, וואי, יש לי רעיון, יש לי רעיון, גיליתי זה, ככה צריך לעשות. ובאמת זה נראה פנטסטי. והוא מתלהב מהרעיון, והוא עוד יותר מתלהב מעצמו. פתאום מגיע איזה מישהו אומר לו, לא, אבל זה טעות, מנסה ככה, אתה לא מבין, זה... מה קורה לאותו בן אדם? וואי, תודה, הצלת אותי. לא, לא, בטח, שים בפח. לא, הוא נלחם על הרעיון שלו. אתה הרי באת פה לפתור בעיה. אתה שם לב שאתה הפכת להיות הבעיה עכשיו? עכשיו צריכים לשכנע אותך לראות מה שאמרת, ואתה לא מצליח. ההשכל וידוע אותי, הוא מנפח את הבן אדם. אדם הראשון קודם אחרי, וזה מה שקרה בחטא. את אדם הראשון, עץ הדעת, הרצון. הרצון, הרצון, זה נתפס בתוך האדם. החשק זה הפך את האדם לחתיכת חשק. זה העני, העני, העני. אומר רבי אלעזר הכפר, הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. אתה לא יכול להבין שום דבר בעולם אם אתה חי את עצמך, חביבי. לעולם הזה יש מהלך, זה המשנה הבאה. הוא היה אומר, לעולם הזה יש מהלך. הילודים, למות. המתים, לחיות. יש תוכנית לכל דבר, מה היה, איך יהיה, וכל דבר לידע, להודיע. יש כל, יש בורא, יש מנהיג, יש... הוא אומר מה צריך לדעת. הוא אומר, אבל אתה לא יכול לדעת את זה אם אתה בחי את עצמך. אם אתה קם בבוקר ואתה רק מרגיש את עצמך, אתה לא יכול להתפלל. אתה תשב בסוגת הזמרה, תסתכל על, על הסידור, תסלחו לי כמו גולם. אתה אומר, מה הוא דיבר כל כך הרבה? אי אפשר לעשות יותר קצר, כי אתה אחד בסוגת הזמרה, נגמור סיפור. למה? כי אתה לא מבין, מהמילה הראשונה, עד האחרונה, על מה מדברים? הוא מדבר על מהלך ואתה חי את עצמך, הוא לא נורח לי הכיסא הזה ככה, בא לי עכשיו, זה רק ביטיים, היה כזה קריר ככה, הייתי עכשיו עף על עצמי. זהו, זהו. כשאדם חי את עצמו, הוא בקין נטייבה וכובד, הוא מנותק לגמרי. ואז כל התפילה, הוא כמו שהוא מניע את האוטו, ואין סטארטר, טה, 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 טה. עד קדיש האחרון. תקפל תפילין בעוגמת נפש. הוא לא יודע למה הוא בא לפה וכו'. חייבים, דתיים, היה צריך להתפלל. אז הוא מתפלל. הוא לא מבין מה הוא עושה פה. זה נכון, הוא לא מחובר למהלך. התפילה מדברת, התפילה מדברת, יש שם הנושא, אתה מחובר לרעיון. הבעיה היא שככל שיודעים יותר, המצב הוא מסוכן יותר. הסיכון גדל, לא הסיכון פוחת. זה הדבר שהמטריד פה. זה מסוכן, זה עדין. שאדם בכל רגע צריך להזכיר לעצמו. אני לא העניין, הוא העניין. אני משרת את העניין. וככל שאני עולה ברמה, ואתם תראו את זה, אנשים... ככל שהם עולים ברמה, כן, תראו, זה חוזרים בתשובה, זה לחם, זה קורה כל יום. הוא חוזר בתשובה. כשהוא חוזר בתשובה, הוא מבטל את עצמו. הוא מחפש רבנים שיגיד לו, ומי שישמיע לו, ומי שזה, אבל הוא יודע עוד משהו ועוד משהו. עכשיו השאלה, כמה זמן, כמה הוא עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, עד שהוא, הוא נהיה כבר רב. ואז מי יגיד לו מה? מי יגיד לו כבר מה? מה הפיל אותו? מה הפיל אותו? זה שהוא יודע. אם היה נשאר לא יודע, הוא היה משיך להיות יהודי, כשר ותמים. אבל הוא מתחרפן באיזשהו שלב. מה חרפן אותו? התורה. היא נעשית לו שם המוות. ההשכל וידוע אותי, אז זה לא נהיה את בורא עולם, זה נהיה אותו. הוא אומר, הגיע זמני להתגלות לעולם. מה יעשו בני אדם בלעדיי? אני צריך גם לצוות את עצמו, להזכיר לעצמו. איך אמר לי פעם איזה אחד, אמר לי שאצל החסידים, לפעמים יש אדמור צעיר. אז שמים איזה בטיש, הוא ככה, לפעמים יכול קצת להתלהב על עצמו יותר מדי, יותר מדי הראשים או שרים לו וזה. איזה אחד צובב אותו מאחור, אמר לו, תזהו, תרגע. אל תעוף על עצמך. תיזהר, זה מסוכן. אני, אני, אני. ויחל נוח איש האדמה, ויתה כרם. נוח איש האדמה נוטע כרם. אתם יודעים מה זה נוח? נוח אחרי המבול.
הסיבה לעולם זה, הדבר הראשון, הכוח שמפעיל את הבריאה זה עולם חסד ייבנה. שבורא עולם בטובו רוצה להיטיב, אז הוא עושה טובה, בורא עולם. הרי לא היה, העולם לא היה שווה את זה להיברק, הוא עוד לא נברא בשביל להיות שווה. הוא עוד לא הוכיח את עצמו. כשבורא עולם בורא, זה נטו הוא נותן בלי שום דבר לפני, פשוט נותן, לא מגיע לעולם, כי אין עולם, הוא נותן, בורא עולם נותן. עולם חסד ייבנה. כשבורא עולם משמיד את העולם במבול, עכשיו צריכים לברוא עולם מחדש. עולם שנברא מחדש חייב להיברא כמו העולם הראשון. בעולם חסד ייבנה. מי שיבנה את העולם עכשיו זה יהיה נוח. בורא עולם אומר לנוח, תקשיב נוח, תבנה איזה אונייה, בית מלון לא נוח צף על המים, ככה, כלכול קיבה מקבלים שם. שריח מוות, רעש 24/7. ארבעה גברים וארבע נשים לטפל בספארי ענק של כל החיות, שנה שלמה. כתוב שאברהם אבינו דיבר עם נוח, הוא שאל אותו איך היה בתיבה, אמר לו, לא ישנו שנה. אי אפשר היה לישון, זה אוכל בשמונה, זה בתשע, זה בעשר, זה צועק, זה קרולה, זה בא, זה פה. אי אפשר היה לישון. נוח שנה שלמה, כדי שנוח יזכה להינצל מן המבול, הוא חייב להתחבר לסיבה הראשונה שבראה העולם, כדי שהוא יוכל להיות שייך לעולם החדש שיברא. עולם חסד ייבנה. הרי ברור העולם לא היה לו בעיה הרי לסדר לנוח איזה 8,000 מלאכים שיסדרו לו את החיות. או שהחיות שנה היו בשקט וגם לא יאכלו. מה הבעיה? או לקצר את המבול איזה שבועיים. מה הבעיה? היה מביא איזה פן, מייבש את הכל, דעת שעת תצאו. לא, משאיר אותו שנה. שנה שלמה, מראש השונה לראש השונה, וואי, איזה משהו, פחד אלוקים. עולם חסד ייבנה, בודקים אותו בחסד, פעם אחת. נוח איחר לתת אוכל לאריה, האריה כתב שפגע בו, עשה אותו נכה. ולכן את הקורבן שנוח הקריב, לא נוח הקריב, אלא שם בן נוח הקריב. כי נוח היה בעל מום, הוא לא יכול להיות כהן. וזה מלכי צדק מלך שלם, זה היה שם בן נוח, רש"י אומר, שהוא כהן לכל עליון, מתי הוא כהן? הוא הכהן של נוח, הוא זה שהקריב, שם בן נוח. קראנו את זה בשבת. חסד, יש לכם מושג מה קורה לבן אדם שהוא שנה שלמה מזדקך בחסד? הופך את האדם כמו מלאך, שנה שלמה, כל כולו רק לתת, לא לוקח כלום, לא היה לו זמן לאכול. לא היה חיים בטבע. שנה שלמה נוח חי לא לעצמו, חי לאחרים. זה מה שנתנו את החיים של עצמו. זה הוא זכה להינצל מהמבול. ואז הוא יוצא מן התיבה, והוא נוטע כרם. יוצא פה בן אדם שהוא בסטטוס של מלאך. מלאך, כשיש לנו אדם שכוח עוזר ועוזר, מה אומרים עליו? זה לא בן אדם, זה מלאך זה. יש לכם יותר מלאך מנוח? מלאך המלאכים, נוטע כרם. המדרש אומר, בשעה שהיה הולך ליטה כרם, פגע בו שיד השמדו, לא יודע איזה שד. אמרנו שותפי עמך, אמר לו, בוא נהיה שותפים. אלא יזדער בך דלא תאו לחלקי, ואם עלת בחלקי אנך אביל בך. אמרו לו, תקשיב, בעולם הזה, צזועה אחת, אתה נכנס לחלק שלי, אני ישר פוגע. לנו נזמה, אני בסך הכול אני בסדר, כדי להגיע אל הרע, זה הוא, זה איפה אני, איפה הרע. הרע נמצא איפה שאתה נמצא, שנייה ליד. חוט השערה בלבד. מאוד קרוב. מהכי השכל וידוע אותי בקלות, בן אדם הופך את עצמו לעניין, והוא יוצא מעולמו שבורא עולם. זה כבר אין, אין, יש אני. אני אמרתי ואני אמרתי ואני אמרתי. והכל אני. מסוכן מאוד. אנחנו מוצאים את זה במתן תורה. מענות את זה בסוף פרשת משפטים מופיע. והיראו את אלוקי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר. וכעצם השמיים לתואר. ראו. מילים שאני לא יודע להסביר אותם, אבל ראו משהו. המשפט הבא זה, ואל אצילי בני ישראל לא שלח ידו. הוא לא פגע בהם. ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. מה כתוב פה? מה היה כאן המשפט הזה? רש"י למקום מביא, אני קורא לכם את המדרש. וכי אכילה ושתייה הייתה שם? מה זה ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו? איזה אכלו איזה שתו? הם לא אכלו ולא שתו שמה. למה הדבר דומה? לעבד שהיה משמש את רבו ופרנסתו בידו והיה נושך ממנה. העבד, הוא עובד אצל האדון שלו. העבד שייך לאדון.
הוא מביא לו מנה, האדון לא רואה אותו, הוא לוקח, שם בפה. אתה אמור, אתה שייך לאדון, אתה אמור להתבטל לאדון. מה אתה לוקח? מה אתה לוקח? לוקח לעצמך משהו? כך הקלו ראשן כאוכלים ושותים. הם לא אכלו ושתו שם. אבל הם ראו מחזות כאלה גבוהים, כאלה עליונים, אין לנו השגות בדברים האלה. רק תיקחו את ה... לאנשים קטנים כמון, תנסו להבין את ההרגש רק. שזה עורר בהם כזה עונג שזה, זה עשה להם, להם, תפס אותם. הם לא התבטלו לזה, הם נהיו חלק מזה. זה היה, תבינו, זה היה נדב ואביהו בקרובה יקדש. אומר משה רבנו לאהרון הכהן, דע לך, נדב ואביהו גדולים ממני וממך. זה היו שם השניים, וזקני ישראל. אלה מתו שם בקצה המחנה, ונדב ואביהו בחנוכת המשכן. לא שלח את ידו, אומר המדרש כאן בהמשך, עכשיו הוא לא פגע בהם, כי הוא לא רצה לערב בשמחת מתן תורה, שימותו שם האנשים. אבל היו רואים למות, ומתו אחר כך. מה הם עשו? קצת משהו ברמות שאנחנו לא חלו מבינים, זה אנשים גדולים מאוד. נכנס העני קצת, הם כאילו אוכלים ושותים, הם לא אוכלו ושתו. אכילה ושתייה זה הענאה שלנו. אנחנו מביאים את זה הרבה, אנחנו אומרים את זה בקידוש לבנה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר, במאמרו ברא שחקים, וברוח פיו כל צבאם. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. לבריאה יש מהלך, סדר. הם לא יכולים לשנות תפקידם. שמש לא יכולה להיות ירח, יחיח לא יכול להיות שמש, זברה לא יכולה להיות פיל, ולפיל לא בא להיות ג'ירפה. הם כולם ססים ושמחים לעשות רצון קורם, או קונה, כמו שאתם אומרים. פועל אמת שפעולתו אמת. בורא עולם, כן, הפעולה שלו הוא אמת, ולכן הפעולה שלו אמת. הוא אמר ויהי, מה שהוא אמר זה מה שנהיה. הוא אמר לפיל תהיה פיל, אז הפיל עכשיו הוא פיל. כשאתה רואה פיל, אתה שומע מה השם אמר לו. איך? כי הוא אמת, הוא דובר אמת. הוא דובר אמת. לבריאה אין יכולת לשנות את עצמה. אין לה יכולת. אין לה יכולת, וגם אין לה רצון. ססים ושמחים לעשות את רצון קונם. אומר אלקוט שימוני, על האזינו השמיים והדברה, ותשמע ארץ אמרי פי, שמשה רבנו לוקח את השמש ותארח להיות עדים. את השמיים ואת הארץ, לא שמש וארץ, השמיים ואת הארץ. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אמור להם לישראל, הסתכלו בשמיים שבראתי, זה לשמשכם, זה בשבילכם. שמה שינו מדתן? השמיים השתנו בכמה אלפי שנה האחרונים, או שהם עובדים אותו דבר כמו תמיד. או שמה גלגל חמה יוצא ממערב שנאמר וזרח השמש ובא השמש? אולי השמש פתאום התבלבלה, יצאה באיזה כיוון אחר? לא, אותו דבר, אותו דבר, אותו תוכנית. ולא עוד, אלא ששמח לעשות רצוני, שנאמר עבור כחתן יוצא מחופתו, כמו חתן שיוצא מהחופה, שמח ככה, השמש יוצאת כל בוקר לעשות, ססים וסמכים לעשות רצון קונם. אומרים זה בתפילה. ותשמע הארץ אמרי פי, הארץ היא גם כן העד השני. הסתכלו בארץ שבראתי לשמשכם, שמה שינתה את מידתה, שמה זרעתם ולא צמחה. קחו הציד, שימו זרע, תשקו וזה יוצא, אין מצב שלא יוצא. יוצא, תעשו מה שצריך, זה יוצא. יש חוקים, איך דברים עובדים. או שמה זרעתם חיטים ועלתה שעורים? או שמה אמרה פרה זו אינה דשה ואינה חורשת? פרה החליטה שהיא עושה שביטה, היא רוצה להיות חמור, רוצה להיות סוס, רוצה להיות פרה. פרווז. אין, היא פרה, היא פרה. או שמה אמר חמור זה אינו טוען ואינו הולך? וכן לעניין הים. הוא אומר הפסוק, האותי לא תיראו נאום השם, אם מפני לא תכילו אשר שמתי חול גבול לים, לים יש גבול. שמשעה שגזרתי עליו, שמה שינה את מידתו ואמר אלי ואציף את העולם. ולא עוד אלא שמצטער ואין יכול למה לעשות. הים מאוד רוצה לחסות, הים רוצה להתגבר על היבשה. הרי הבריאה הראשונה הייתה שהמים היו מכסים את הכל. ואז אלוקים אמר, יקבעו המים למקום אחד ותראה היבשה. שמתי חול גבול הים, לא יעבור. כי עניין שנאמר, והתגעשו ולא יאכלו. הים כל הזמן מראה שיש לו רצון מצד עצמו להתפשט ולחלות את היבשה. הוא לא עושה את זה כי בורא עולם עצר אותו. הוא עושה את רצון השם. לבריאה אין יכולת לשנות עצמה. ולא רק שאין יכולת, אלא היא שמחה לעשות את רצון השם. בני אדם זה לא ככה. איך זה יכול להיות? נקרא לכם גמרא עם מנוחס. אמר רב אשי, למה כתוב
ביטחו בהשם הדעד, כי בקה השם צור עולמים. ולא כתיב, קה השם, יוד קי זה שם השם. מה זה? כי ב, יוד, בקה השם, מה זה הבית הזאת? מה הבית בא להגיד? כדדור אשר בודי בר אלוהי, העולם הזה נברא ביוד ובהי. אלוקים ברא, כי בקה השם צור, צור זה יוצר, בורא עולם יצר את העולם בשתי אותיות, ביוד ובהי. העולם הבא ביוד, העולם הזה בהי. אז העולם שלנו נברא באות הי. וזה, אלה תולדות השמיים בהי ברעם, אל תקריא בהי ברעם, אלא בהי ברעם. מה הכוונה שנברא העולם בהי? שואלת הגמרא, מה זה נברא בהי? בהי. הי יש לה צורה מוזרה, זה כמו ריש, ויש לה רגל שתלויה באוויר. לא מחובר, הרגל לא מחוברת. תלויה. אומרת הגמרא, למה העולם נברא באות הי? אומרת הגמרא, מפני שדומה לאכסדרה, שכל הרוצה לצאת יוצא. העולם הזה נברא באות הי, שזה נתן אפשרות לבן אדם. להי יש לה היקף. זה העולם. מי שרוצה יש פתח, אפשר לצאת מהעולם. לצאת, ליפול. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. לבריאה, בלי שהייתה נבראת כמו עוד הי עם פתח למטה, גם אנחנו, בני האדם, לא היינו בעלי יכולת לצאת. היינו כמו כל החיות. קוף לעולם יקוף, דולפין יהיה דולפין. למה בן אדם לא בן אדם כמו שבורא עולם ברא אותו? כי בורא עולם נתן לו את האפשרות לצאת מעולמו. יכול להפסיד את הכל, לצאת מהעולם. הוא יישאר כאילו בקוסמוס, אבל הוא יצא מהעולם מבחינה ערכית, איבד. הוא איבד את זה. אילולי של העולם היה הפתח למטה, האות ה' היה נברא באות אחרת, לא ב-ה'. בלי פתח, סגור. אי אפשר לצאת. אנחנו היינו כמו כל הברואים. וזה מאוד ברור לנו. הרי רואים שחוק נתן ולא יעבור. לבריאה יש חוקיות. והנה לבן אדם, הבן אדם פועל, אם הוא רוצה, בלי שום חוקיות, הוא מתפרע. בלי חוק ובלי סדר. בלי מהלך. הבריאה כולה, דוד המלך אומר, יש לה שירה. שמי השמיים, השמיים וחוץ והמתנינים וכל תאומות, אש וברד, שלג וכיתור, רוח שרה, הערים וכל גבור, עץ פרי וכל... כולם מעללים. וכולם יש מהלך, הם יודעים, הם מסודרים. האדם, פרא אדם. לא רואה ממטר. מי נתנו רשות? איך הוא יצור יוצא דופן? נברא באות ה'. עשו פתח. בלי הפתח הזה זה לא היה, היינו כמו כל החיות. היינו בתלם. יש אפשרות לצאת. אומרת הגמרא, ולמה הרגל הזאת היא תלויה באוויר? למה היא לא מחוברת? שיחברו אותה לגג, היא תלויה באוויר. אומרת הגמרא, שמי שיצא, יהיה לו פתח מאיפה לחזור. אפשר להיכנס בחזרה לעולם. שואלת הגמרא, למה צריך פתח חדש לחזור? שיחזור מאיפה שהוא יצא. יצאת מהפתח מלמטה, תחזור מלמטה, תעלה. למה צריך פתח חדש? אומרת הגמרא, לא מסתיים מלסה. לא ילך. לא ילך. מה כתוב כאן? בעצם, בהבנה של הגמרא, הרי, קחו את ההשכל וידוע אותי. ככל שמאדם מחכים, הרמה שלו עולה, על הדרך גם העני שלו מתרחב והולך, הוא מאבד את עצניות הענווה שלו, את היכולת להתבטל בפני בורא עולם. הוא הופך להיות העניין. בין גיהנום לגן עדן זה מאוד קרוב. וכמו שבקלות אפשר לעבור מגן עדן לגיהנום, אפשר גם בקלות לעבור מגיהנום לגן עדן. זה מאוד קרוב. אדם יכול להגיע משיא הטומאה ברגע לחזור בתשובה. ורואים שחוזרים בתשובה כאלה. שהם היו ברמות גבוהות מאוד של טומאה, אבל משם הם חזרו. כי הגיהנום והגן עדן זה קרוב מאוד. זה לא רחוק. קרוב מאוד, זה... סוויץ' קטן, הוא עובר מפה לפה ומפה לפה. והמעברים כל הזמן קורים, אלה מפה ואלה מפה. אז מישהו יגיד, אז אולי אני כדי לגלות בורא עולם, אני יצא בשביל להיכנס. לא ייתנו לך את זה, לא. בעצם אין שום בעיה להיכנס מאיפה שיצאת, כי זה מאוד קרוב. אפשר לצאת, אפשר גם לחזור. בין גיהנום לגן עדן זה חוט השערה בלבד. עד כדי שהגמרא אומרת, אז הוא יצא, שיחזור בחזרה. הגמרא זה קשה. הוא מאבד את הסייעתא דשמיא שלו.
כמו אכתה וישוב, אכתה וישוב, אין מספיקים בי. אחד אומר, אני אכתה, אז אני אראה שזה לא שווה, ואז אני אשוב. אני הרבה יותר חכם, אני אתנסה, ואני אראה שזה לא שווה, ואני אחזור בתשובה. אבל הפעם אני אחזור בתשובה עם כל הלב, אני אבין גם שזה לא כדאי. אתה נכנס לשם בשביל לצאת, ואתה כבר לא יסתיים מיל, זה לא הולך. כדי שאחד יחזור בתשובה, צריכים לפתוח לו פתח חדש, כי זה לא פשוט בכלל, צריך הרבה סייעת ישמעאל לחזור בתשובה, זה לא הולך ככה. אבל בעיקרון, לגמרא פשוט, עכשיו אנחנו נשאר רגע, אני לא מבין, גאווה זה הדבר הכי מסריח שיש. בורא עולם, אין אני והגאוותה, אני יכולים לדור בכפיפה אחת. אז איך גאווה, זה הכי רחוק מבורא עולם. אז איך בגאווה גן עדן וגיהנום קרובים? זה מרחק אדיר. אבל גאווה, גאווה לכשעצמה, היא לא רע ולא טוב. יש ויגבל ליבו בדרכי השם. בן אדם מגיע, כן, אירוע משפחתי, הוא חזר בתשובה, יש לו כיפה על הראש, יש לו ציציות, והוא שומר על עצמו, לא מדבר כמו פעם, לא נוגע כמו פעם בכל אחד, לא מתנשק עם כל מה שזז. הוא נכנס, בוא תן חיבוק. מה, השתגעת, אתה דפוק, אתה זה, מה, שנו, מה קרה לך? והוא צריך לעמוד. להגיד, לא אני הבסול, אתם, משהו אצלכם אולי לא בסדר, אני דווקא בסדר. ויגבה ליבו בדרכי השם. גאווה כגאווה, בין גן עדן לגיהנום זה אותו דבר. רק יש גאוותן שהוא מתגאה בעצמו, את עצמו מגאה, ויש אדם שהוא ויגבה ליבו בדרכי השם. ההפך, אני לא מתבייש, כי אני יודע מי הבוס שלי עומד פה מאחוריי, זה לא אני, זה הוא. בורא עולם, מי יכול עליי? אל תפתחו בנדיבים. אני עם בורא עולם הולך, ויגבה ליבו בדרכי השם. לא הוא העניין, כי הוא בטל לעניין גדול. זה מאוד קרוב. שאול המלך, כן, יש פסוקים, תואבת השם כל גבל לב. תואבת השם, בורא עולם, תואבה, גבל לב. כן, אבל כנגד זה יש ויגבה ליבו בדרכי השם. צריך את זה, צריך, רק להפעיל את זה נכון. אבל זה בקלות מתפספס. זה בקלות. אתם תראו, כן, כולם אמרו עכשיו, צריך ללכת לקדש שם שמיים, לשים בקלפי פתק כזה, פתק כזה. כל אחד שמע לרבותיו ועשה. טוב, שמת, תחזור לגמרא, שב תלמד עכשיו, עשית מה שצריך שלום. אנחנו, נצחנו, שלנו ככה, שלנו ככה. רגע, אלו, מה, תראה, מה, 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 מה עכשיו כל הדיבורים האלה? אתה יושב בחדר משא ומתן? לא. יתייעצים איתך? גם לא. יעדכנו אותך מה יצא? גם לא. אז מה זה שבא? אבל פתאום אנחנו ניצחנו, פתאום אתה נהיה, זה חלק מ... לא דיברו על כבוד שמיים? לא דיברו על חילול השם או קידוש השם? על זה דיברו, זו הייתה הסוגיה. אתם שמים לי איך שזה... זה בקלות, בין גן עדן לגיהנום, תקחו את השערה. מה אתה בעניין? אתה בעניין. מי שצריך עכשיו להצביע בהצבעות הנכונות, יושב שם, יודע את העבודה, שבת, אתה תלבד, תפסיק להתעניין בזה. כל שנייה זה בזבוז זמן ולזבל את השכל. למה? למה? אבל פתאום זה אנחנו, זה אנחנו, זה הגוש, זה... איזה מיני מילים, אני בכלל מדבר את השפה הזו בכלל. זה אנחנו? הרי דיברנו על כבוד שמיים, לא? אמרו כבוד שמיים, כבוד שמיים. זה כבוד שמיים או כבודנו הרמוס במשך שנה? זה לא כבודנו, זה כבודו. אז זהו, עשינו מה שבאנו והראינו שאנחנו, יש איקס אנשים בארץ הזאת שרוצים כבוד שמיים. עשית את שלך, תחזור בחזרה לענייניך. לא, זה כבר אנחנו. מסתובבים. זה לא, כאילו נלחמנו על עצמי, לא על עצמנו נלחמנו, זה לא מלחמה שלנו. כבוד שמיים הרי אמרו לנו, אתם שמים לב, זה בקלות. ובזה כל דבר בחיים, זה לא רק בחירות, זה בכל דבר בחיים. אדם רוצה לעשות איזה מצווה, ואז מישהו בא ולוקח לו אותה. הוא יכול להרביץ, בוא, תגיד לי, מה קרה לך? זה כבוד שמיים, כבוד שמיים יהיה ככה, כבוד שמיים יהיה ככה, תתקדם הלאה בבקשה. לא, אבל כבר אני בעניין. אם היא אני ואני ואני, אני נכנס. אני? הקינה, התאווה, מוצאים את האדם מן העולם. אדוני, אתה אולי הדבר הכי קרוב ליהדות, אבל זה לא יהדות כבר. אתה לא עובד השם. אתה לא עובד במהלך. אתה לא וידעת היום בשבות, כי השם הוא אלוקים בשמיים והארץ, אין עוד. יש עוד, אותך. שכחת? אתה חזק בתמונה. זה מבלבל, זה מערבב. וזה בכל תחום, תאמינו לי, זה עבודת השם קשה מאוד. שאול המלך שהיה בחיר השם, בחיר השם, אנחנו לא מבינים את המושג הזה, בחיר השם. זה דרגות גבוהות מאוד. שאול המלך, כמה שמואל מתפלל וכמה על שאול. כואב לו,
על מה הוא בית המלוכה? על מה הוא בית המלוכה? שהוא לא הפעיל את הויקבל ליבו בדרכי השם, איפה שהיה צריך. העם ריחם על העמלק, והוא שמע לעם. הוא אמר לשמואל, הם רצו, אמרו, לא חבל להרוג את כל הצור, נקי וקורבנות, הכל לשם שמיים. הוא אומר, הם רצו. ויאמר שמואל, הלא אם קטון אתה בעיניך ראש שבטי ישראל אתה. אמר לו, אתה הפעלת ענווה במקום שהיו צריכים להפעיל גאווה. לא גאווה שלך, כבוד השם, השם אמר, לחריט את זכר, את זכר המלך, הכל, שלא ישאר זכר. מה אתה משאיר? אבל העם רצה. הוא נכנע לעם. היום קוראים לזה אדם חלש, זה לא היה חלש. הוא היה ענוותן במקום שהוא היה צריך להפעיל. גאווה להגיד, לא, אני המלך אומר לא. הלא, אם קטון אתה בעיניך ראש שבטי ישראל, אתה ואם שכחה השם למלך על ישראל. אתה לא עושה את מה שעשה, אתה עובד אצל המלך, את בורא עולם. ולמה לא שמעת בכל השם? יען, מאסת את דבר השם, ואם אסך ממלך. מלך שאין בו את היכולת הגאווה הזאת להעמיד את כבוד המלכות, כי הוא יושב על כיסא השם. הוא אמור פה לעשות את רצון השם בבריאה. איך אתה נכנע לבני אדם? שאול בחיר השם, הצדיק הגדול הזה, איבד את המלוכה שהוא לא יפעיל גאווה איפה שצריך. לא איפה שהוא יפעיל ענווה, שהוא לא יפעיל גאווה איפה שהיה צריך יותר ממה שהוא יפעיל. בין גן עדן לגיהנום זה חוט השערה, זה משהו מפחיד. כמה שיקול דעת אנחנו צריכים בכל רגע בחיים שלנו. אנחנו לומדים, אנחנו רואים, פותחים פסקי הלכה ורואים, זה דאורייתא, זה דרבנן, זה. כמה שיקולי דעת להרחיק את הבן אדם. אומרים לו, תקשיב, חז"ל ידעו על מה מדברים פה. אתה בקלות, חביבי, משמירת שבת, אתה עובר לחילול שבת, בקלות. הרחיקו פה, בכל התחומים, לא רק בשבת, בשבת. הכל זה בעדיני הדינויות, חז"ל יודעים את הסכנה הגדולה הזאת, בין זה לבין זה. למה תמיד נדמה, לא, אני לא צדיק גדול, אבל לא בעניינים האלה, חס וחלילה. חז"ל אומרים, על מה אתה מדבר? הלכות ייחוד, למי זה נאמר? לפושעים? לחילונים? הלכות ייחוד זה נאמר לצדיקים. כמו לחילונים, כולם. לא להתייחד עם אישה שאסור. לא עושה כלום, מה? אני לא... אני בחיים, מה? הלכות ייחוד זה לכולם. כי השוחד יעבר עיני מי? עיני מפגרים, עיני חכמים, ויסלף דברי מי? צדיקים. שוחד מעבר, את כולם הוא מעבר. אין חוכמות, מי יכול להגיד אני לא בעניין? זה חוט השערה. דיברנו המון המון דברים היום, אבל הכלל. כל אחד מאיתנו, אם הוא יכול אפילו פעם ביום, שנייה ביום, שתי שניות ביום, לא יודע. זה יכול לתפוס לנו באמצע ברמזור כשאנחנו חולמים, או לא יודע איפה. אבל רגע, בורא עולם ברא פה את הכל כי הוא רוצה משהו. אני עובד אצל זה, או זה עובד אצלי. אני העניין, אני המהלך, אני יצאתי מהעולם. אני באיזה משנה של רבי אלעזר הכפר אני? במשנה הראשונה שהקנאה, התאווה והכבוד, שאין מישהו מאיתנו שהוא נקי מזה. אנחנו מלאים בזה. בקנאה, בתאווה, בכבוד, אנחנו אוהבים את זה. טעים לנו. אבל לדעת, רגע, זה מוציא אותי מן העולם. אני צריך לדעת לברוח מזה. פה, שמה, אנחנו לא יכולים להפך להיות עכשיו, לא יודע מה. אבל כל אחד איפה שהוא נמצא, אבל קצת להרגיש את הרגישות בעניין הזה. אתה שם לב שאתה מסתובב בסלון שלו שלך? זה סלון מאוד מפואר, תיזהר שלא תהרוס אותו. זה סלון שבורא עולם. אתה יודע מה? לא רק הסלון שלך, גם אתה לא שלך. הכל זה אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי. לא קנינו אותה במקולת, קיבלנו אותה. אתה זהיר עם כל המערכת? אתה מבין שיש פה איזושהי תמונה גדולה, מהלך גדול, ואתה פה משרת את זה ולא הופך להיות העניין? כל הסידור מדבר על זה, כל התפילה מדברת על זה, כל עבודת השם מדברת על זה. זה פותח פתח להמון המון המון פרשיות עמומות, סתומות. אתם תראו, כל מריבה בבית מתחילה ונגמרת בזה. היא מתחילה בלשם שמיים. הוא רוצה לחנך אותה, הוא רוצה לחנך אותו, או לחנך את הילדים, או למען הסדר הטוב. זה התחיל אולי בלמען הסדר הטוב, ובלחנך אותה ולחנך אותו, אבל זה נגמר ב... את לא תגידי לי ואני לא אגיד... זה בשניות זה מגיע לאני. אני פה הגבר, אני פה אישה, אני לא סמרטוט. זה לא את ולא זה, יש פה עקרונות, דברים נאצלים מדברים. יצאנו מן העולם.
אנחנו יוצאים כל הזמן מהעולם, אנחנו מתברברים. שלא נדבר בעבירות, אני מדבר על המצוות. כשרוצים כבר לעשות, לפעול בטוב. חובת הזהירות. אז כל האמונה, כל הביטחון, תראו כמה פרשיות קשורות לדברים שדיברנו היום. שזה היה, איך אומרים, אבן הפינה. יש לזה עוד דיבורים. שבוע שעבר התחלנו את זה. במשהו אחד. היום קדמנו את זה לעוד צעד. בעזרת השם שבוע הבא נקדם בעוד צעד אחד, בעזרת השם.